121. Shalom, ani Beth. Nir'e hayom pesukim rabim asher bam pe'alim veqatal. Nir'e hayom pesukim rabim asher bam pe'alim veqatal. Avram yare mipne hamitzrim. Sara shemah. Moshe behar ha'elohim. Yahweh tziva et Moshe. Moshe hika et hatzur. Sisera be'ohel ya'el. Pesukim rabim nir'e hayom. Hayom. Ata. Haya o vayehi. Yihye o vahaya. Vahaya ze veqatal. Vahaya. Vahaya veqatal. Avram yare mipne hamitzrim. Vayehi ra'av ba'aretz, vayered Avram mitzrayma. Vayehi ka'asher karav Avram el mitzrayim, vayomer el Sarai ishto. Hinena yadati ki isha yefat mar'e'at. V'haya ki yir'u otach hamitzrim, V'amaru ishto zot. V'haragu oti. V'otach yikhu. Imrina ahoti at. Vayehi ra'av ba'aretz. Vayered Avram mitzrayma. Vayehi ka'asher karav Avram אל מצרים, ויומר אל שרי אשתו. הננה ידעתי כי אישה יפת מראה את. והיה כי יראו אותך המצרים, ואמרו אשתו זאת. והרגו אותי. ואותך יקחו. אמרינה אחותי את. שרה שמה. ויומר אלוהים אל אברהם, שרי אשתך, לא תקרא את שמה שרי, כי שרה שמה. וברכתי אותה. וגם נתתי ממנה לך בן, וברכתיה, וברכתי אותה. אני אברך אותה, וברכתיה. והייתה לגויים, והייתה, והיה, הוא יחיה, והייתה, היא תחיה, והייתה, שרה תחיה לגויים, והייתה לגויים. וברכתיה, והייתה לגויים, מלכי עמים ממנה יחיו. מלאכים יהיו משרה, מלכי עמים ממנה יהיו. ויומר אלוהים אל אברהם, שרי אשתך, לא תקרא את שמה שרי, כי שרה שמה.
וברכתי אותה. וגם נתתי ממנה לך בן. וברכתיה, והייתה לגויים. מלכי עמים ממנה יהיו. ויפול אברהם על פניו, ויצחק. ויאמר בליבו, הלבן 100 שנה יהיה בן? ואם שרה, הבת 90 שנה תלד? ויאמר אלוהים, שרה אשתך יולדת לך בן, וקראת את שמו יצחק. העשה יהוה כאשר דיבר? עשה, שרה ילדה בן, ותהי לגויים, ויצאו ממנה מלאכים, מלכי עמים. משה בהר האלוהים. ויאמר משה אל האלוהים, הנה אנוכי בא אל בני ישראל, ואמרתי להם, אלוהי אבותיכם שלחני עליכם. שלח אותי. ואמרו לי, מה שמו? מה אומר עליהם? ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה. ויאמר, כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני עליכם. ויאמר עוד אלוהים אל משה, כה תאמר אל בני ישראל, יהוה אלוהי אבותיכם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, ואלוהי יעקב, שלחני עליכם. זה שמי לעולם, וזה זכרי לדור דור. זכר, זכר, פועל. זכר, שם עצם. זכר, זכרי. זה שמי לעולם, וזה זכרי לדור דור. לך אל זקני ישראל, ואמרת עליהם, יהוה אלוהי אבותיכם, דיבר אליי לאמור, אעלה אתכם ממצרים, אל ארץ זבת חלב ודבש. ויאמר משה אל האלוהים, הנה אנוכי בא אל בני ישראל, ואמרתי להם, אלוהי אבותיכם שלחני עליכם. ואמרו לי, מה שמו? מה אומר עליהם? ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה. ויאמר, כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני עליכם. ויאמר עוד אלוהים אל משה, כה תאמר אל בני ישראל, יהוה אלוהי אבותיכם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, ואלוהי יעקב, שלחני עליכם. זה שמי לעולם, וזה זכרי לדור דור. לך אל זקני ישראל, ואמרת עליהם, יהוה אלוהי אבותיכם, דיבר אליי לאמור, אעלה אתכם ממצרים, אל ארץ זבת חלב ודבש. משה היכה
את הצור. מה זה צור? צור. זה צור. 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 ויחיו בני ישראל במדבר, ואין מים לעם. ויאמרו אל משה, תנו לנו מים ונשתה. למה זה העליתנו ממצרים? העליתנו, העלית אותנו, העליתנו. למה זה העליתנו ממצרים? ויצעק משה אל יהוה לאמור, מה אעשה לעם הזה? ויאמר יהוה אל משה, עבור לפני העם, וקח איתך מזקני ישראל, ומתך אשר הכית בו את היאור, קח בידך והלכת. הנני עומד לפניך שם, על הצור, בחורב. חורב שם המקום. וזה הצור. הנני עומד לפניך שם, על הצור, בחורב. והכית בצור, ויצאו ממנו מים, ושתה העם. ויעש כן משה לעיני זקני ישראל. ויחיו בני ישראל במדבר, ואין מים לעם. ויאמרו אל משה, תנו לנו מים ונשתה. למה זה העליתנו ממצרים? ויצעק משה אל יהוה לאמור, מה אעשה לעם הזה? ויאמר יהוה אל משה, עבור לפני העם, וקח איתך מזקני ישראל, ומתך אשר הכית בו את היאור, קח בידך והלכת. הנני עומד לפניך שם, על הצור, בחורב. והכית בצור, ויצאו ממנו מים, ושתה העם. ויעש כן משה, לעיני זקני ישראל. יהוה ציווה את משה. ויחיו בני ישראל במדבר, תחת הר סיני. וידבר אלוהים אל משה. ואל משה אמר, עלה אל יהוה, אתה ואהרון, נדב ואביהו, ושבעים מזקני ישראל, והשתחוויתם מרחוק. וניגש משה לבדו אל יהוה, והם לא ייגשו, והעם לא יעלו עמו. ואל משה אמר, עלה אל יהוה, אתה ואהרון, נדב ואביהו, ושבעים מזקני ישראל, והשתחוויתם מרחוק. וניגש משה לבדו אל יהוה, והם לא ייגשו. והעם לא יעלו עמו.
Sisera ba'ohel Ya'el. V'Sisera nas b'raglav. El ohel Ya'el eshet hever hakeni. V'tetze Ya'el likrat Sisera. V'tomer elav. Bo Adoni, al tira. Vayavo ha'ohela. Vayomer eleha. Hashkini na ma'at maim. Hashkini? Hashki? Oti. Hashkini na ma'at maim. Ma ha'po'al haze? Hana'ar bohe. Vayashk oto aviv. Me'asa? Hishka et bno. Hishka et bno. Natan lo maim o halav. Hishka oto. Hishka et bno. Ze po'al hif'il. Hishka. Hishka. Mehashoresh shin kof he. Hishka. Ze po'al hif'il. Katal hishka. Vayiktol vayashk. Yiktol yashke. Benoni mashke. Vatashk ha'isha et ishah ma'at maim. Vayesht ha'ish. Ha'ish mashke et hakelev maim. Ze benuni. Mashke. Ma ha'ish ose? Hu mashke et hakelev maim. Ha'isha mashka et hayalda maim. Ha'isha mashka et hayeled maim. Vayomer eved Avraham el Rivka. Hashkinina me'at maim mikadech. Vatored kadah me'aleha. Vatomer, shte adoni, vegam gmalecha ashke. Vatashk Rivka et eved Avraham ve'et gmalav. Nashuva el Sisera b'ohel Ya'el. Vayomer eleha, hashkinina me'at maim. Vatikach nod chalav. Vatashkehu. Vatashk oto. Vatashkehu. Vayomer eleha, amod petach ha'ohel. V'haya im ish yavo, ush'elech. V'sha'al, v'katal, otach, ush'elech. V'yomer eleha, amod petach ha'ohel, v'haya im ish yavo, ush'elech. V'amar, hayesh po ish, v'amart ayin. Amod petach ha'ohel, v'haya im ish yavo, ush'elech, v'amar, hayesh po ish, v'amart ayin. Ma ta'ase Ya'el? Hata'ase ka'asher diber lah Sisera? Hazachartem ma ta'ase? Mishi'ur 69? Shalom!